חג האהבה, העונה החמה של החתונות וההתרגשויות, אבל איך באמת מכינים כלה ליום הגדול שלה, חג האהבה שלה? אנה אפללו מלווה כלות כבר יותר מ-20 שנים, לאחר קריירה ארוכה בעולם האיפור, הטלוויזיה והאופנה, שבמהלכה היא איפרה בין היתר את זאב רווח, ועבדה בכוכב נולד עם הראל מויאל והראל סקאט וכוכבים נוספים. לאורך השנים היא פיתחה טכניקות ופורמולות משלה, ובבוקר החתונה היא מציגה את עצמה כפסיכולוגית ואולי גם רבע מאפרת. שלום, אנה. שלום וברכה. כיף וכבוד גדול לארח אותך כאן אצלנו. תודה רבה. את יודעת, אני חייב לדבר רגע על כלות ועל הלחץ הזה ביום החתונה. מה בעצם מלחיץ את הכלה? תראה, בגדול, כשכלה מגיעה ליום הכי חשוב שלה, והיא באה לא מוכנה, אז זה כבר יוצר לחץ מטבע הדברים. ולכן מאוד מאוד מומלץ שהכלה תבין שזה היום שלה, והכל יהיה מאורגן לה. אם זה הספקים, השעות של הספקים, כל הקונספט, כל המסביב, ואז ביום שלה יותר ממוקדת בעצמה. היא צריכה איזה מלווה, שתיקח ממנה, תוריד ממנה את כל המתח, שאת כל ההטרדות והבלת"מים, תיקח לעצמה המלווה, נכון? תראה, זה מאוד מאוד חשוב. כשיש מלוות שהן חלק ממנה והיא מתחברת אליהן, והן גם משמחות אותה ומבינות אותה, מפרגנות לה, זה גם נותן ביטחון לכלות שלי. אחרי כל כך הרבה שנים כשאת מלווה כלות, פיתחת בעצמך איזושהי דרך להרגיע את הכלה. אני אגיד לך את האמת, אני חצי פסיכולוגית, חצי פסיכיאטרית וכל השאר מאפרת. זה מעניין שאת אומרת את זה. זה מאוד חשוב ביום הזה, דרך אגב. אנחנו מכירים נשים שהופכות להיות ברייט זילה ביום החתונה שלה, וזה חשוב מאוד שהמאפרת, שהיא כל כך אינטימית איתה, תהיה זו שמרגיעה אותה. את יודעת שכלות הרי מגיעות לפעמים עם כל מיני טרנדים, ואינסטגרם וטיק טוק, וכל מיני דברים שלא בהכרח מתאימים להן. איך את מתייחסת לאותן בקשות? תראה, בכל הקונספט הזה אני חייבת להכניס את המקצועיות שלי לנושא הזה, לתחום הזה. כשכלה שלי מבקשת ממני משהו שהוא לא מתאים לה בשום צורה, אני כן אמורה להסביר לה מה כן הולך, מה לא הולך, מה כן יחמיא לה, מה לא יחמיא לה. זה התפקיד שלי. אבל בסופו של דבר, כנגד זה, אני גם צריכה לעשות מה שהיא מבקשת. נכון. אז אני אגיד לך את האמת, עם הזמן למדתי לעשות את מה שהכלה מבקשת, אבל בצורה שהיא תתאים למבנה הפנים שלה. תני לי דוגמה. לגוון העור שלה. מה, אני אספר לך סיפור שהיה לי אמיתי? נניח. אנחנו נשמח. הייתה לי כלה שביקשה איפור לבנוני. לבנוני, זה כזה איפור מאוד מוגזם. זה איפור מאוד מוגזם, כבד, הרבה שחור. ואתה מבין שזה לא מתאים, לא בארץ בכלל, לא, כי הכל פה יותר קליל, יותר קלאסי. ואז אמרתי לה, תקשיבי, אני כאן, קודם כל נתתי לה ביטחון, שתבין שהיא בידיים טובות והכל בסדר, ואני מרגיעה אותה. אז אמרתי לה, תקשיבי, קודם כל, את צריכה להבין שהאיפור הזה הוא לא מתאים לארץ, ואת צריכה להבין את זה שזה בסדר מבחינתך. היא אמרה לי, לא, אני מתעקשת שזה יהיה, אני יודעת שזה לא מתאים, אני רוצה להיות ייחודית ומיוחדת. אז אמרתי לה, אוקיי, אז מה עשיתי בעצם? כן, עשיתי לה את העין יותר מודגשת, אבל איזנתי שיהיה איזון בפנים, אם זה בפיסול, שקצת יותר עדין, ובשפתיים שיותר קלאסי ועדין. ואז בעצם כל הקונספט נתן יותר כיוון. דרמטי בעיניים, אבל ההמשך של הפנים הוא יותר מעודן. אז בעצם היא קיבלה מה שהיא ביקשה, אבל לקחתי את זה למקום שהוא יותר... מאחר ואת באמת אומנית למעשה, כמאפרת, את בעצם רואה את הקומפוזיציה כולה, ובעצם ככה מתמסרת לבקשות של הכלה, אבל יודעת גם לאזן את זה במקומות אחרים בפנים, זה מה שאת אומרת. אני חייבת שלהוציא כלה מרוצה, לעשות וי בחיים שלי, כי זו שליחות. כלה מרוצה זה שליחות, וזו אהבה שלי. אנחנו מסתכלים ככה על תמונות שאת עשית, חלק מהן מהפקות אופנה, ואני שואל את עצמי, אפשר לקחת בעצם דברים שהבאת מעולמות הטלוויזיה והקריירה שלך כמאפרת אופנה לעולם הכלות, או שזה סיפור אחר לגמרי? אתה מתכוון להפקות שהייתי בחול? כן. אז אני אגיד לך משהו. קודם כל, זכיתי להכיר בהפקות שלי בחול, בפריז בעיקר, בלונדון. זכיתי להכיר אנשים מהממים, אנשים מיוחדים ומאוד יפים, ולקחתי מהם הרבה. שהבאתי אותם בעצם פה לארץ, וגם פיתחתי בזכות זה את הפורמולה שלי. הפורמולות שלך, תכף נדבר עליהם, זה דבר מיוחד שבעצם את פיתחת באופן מיוחד? כן, כדי שזה גם יעבור צילום, גם עמידות, וגם זה נותן שימר וברק לגוף בעיקר. וגם לקחתי מההפקות שהייתי איתם בחול, את שיטת הקאט קריס. הקאט קריס זה בעיקרון זה איפור שהוא מאוד מאוד חתוך, משתמשים בזה לאיפור מאוד מאוד מיוחד, שגם אני מלמדת, מבצעת את זה גם בארץ, אתה מבין שזה בעיקר מתאים לאופנה. אבל שילבתי את זה לעולם של הקלות, ואיך עשיתי את זה? למשל, האייליינר, אני מאוד אוהבת שזה מעבדה ומדויק. ובעצם
לקחתי את השיטה הזאת, את הטכניקה הזאת, ושילבתי את זה לקלות שלי. ושים לב שמכל זווית היא עוברת צילום. נשמע מדהים מה שאת אומרת, ותדעי שיש לך אנרגיות מדהימות. שימו לב שאתם מדברים עם אנה אפללו, לא לשכוח לבקש את כן. האיילנר המיוחד הזה שהיא רצחה. או שאולי קודם בקרוב היא תחתן אותי. לא, את יודעת, כשהכלה מסתכלת ימינה או שמאלה, או אפילו משפילה מבט, האיילנר נראה מדהים בכל שיטה. אנה אפללו, למדנו הרבה, ותודה רבה שבאת אלינו. היה כיף תודה רבה איתך. לך. תודה. כל הכבוד. תודה.